שהיא גירתה אותו. חושבת שזה בהחלט נשלט. הוא לא מתוכנן. מעדות המזרח, מעדות ספרד. לא נראה לי. בנות יפות. כל מי שבמיעוט בעצם. לדעתי אי אפשר לזהות. המושגים אונס, הטרדה מינית ותקיפה מינית מופיעים בכלי התקשורת כמעט מידי יום. יצאנו לבחון מספר מיתוסים נפוצים בנושא. מי לדעתך נמצא בקבוצת סיכון לאנס? בנות יפות. אין דברים כאלה. אין מראה מסוים, אין לבוש מסוים. אישה שלבושה באופן לא ראוי ולא כל כך צנוע. כל אישה נמצאת בסיכון של אלימות. איפור צעקני מדי. שפה וולוגרית. ערבים, הומואים, נשים. כל מי שבמיעוט בעצם. קודם כל, בחורות יפהפיות, כן? כולן בסיכון, זה לא קשור למגזר כזה או אחר. בדרך כלל, אנשים שהם ממוצע מזרחי, מעדות המזרח, מעדות ספרד, שהם באמת יותר יכולות להיפגע, כי את יודעת, הם באו משפחות של... כל אישה ולא מעט גברים נמצאים בפוטנציאל להיות נפגעי תקיפה מינית. יש אוכלוסיות שנמצאות בסיכון יותר גבוה. קטינים, ילדים במיוחד, נמצאים בסיכון יותר גבוה. נשים שנמצאות במעמד חברתי מוחלש, הן בפוטנציאל יותר גבוה. לבוש חשוף או התנהגות שהיא יותר מוחצנת לא מגבירים פגיעה מינית. אם זה היה נכון. הסטטיסטית באוכלוסיות שמרניות ומסורתיות הייתה פחות פגיעה מינית, וזה לא נכון. אם זה היה נכון, אז בקיץ הייתה יותר פגיעה מינית, ובתל אביב הייתה יותר פגיעה מינית, כי אולי בגלל האופן שבו מתלבשים, ובמועדונים הייתה יותר פגיעה מינית מאשר בבית ספר למשל. וזה לא נכון. חושבת שיש איזושהי דרך לזהות תוקפים? לא. בוא נגיד, אולי בלילה, בערב, מישהו טימוני כזה שמסתכל לבד ומסתכל לצדדים? לא חושב שיש דרך לזהות. ממש קשה מאוד לזהות. אנשים יכולים לראות סופר אינטליגנטים ובתוך תוכם אף אחד לא יודע מה נעשה. לדעתי אי אפשר לזהות. שאין שום דרך לזהות תוקף. בדרך כלל הם לא נראים טוב, הם נראים מאוד חופשיים כאילו. בדרך כלל הם משתמשים גם בסמים. אין דמות של תוקף. הציבור הרבה מאוד פעמים חושב שזה יהיה אדם עם צבע עור מסוים ועם מראה מסוים, ואנשים חושבים שתוקפים הם חולי נפש. כל הדברים האלה לא נכונים. את חושבת שרוב הפגיעות נעשות על ידי אדם שהוא זר או מוכר לקורבן? אני מפחדת שזה מוכר לקורבן. אני חושב שזה 50-50. זה יותר אדם שהוא זר. יותר לעצמי שלרוב אדם מוכר. רוב האוכלוסייה נעשית על ידי לא מוכרים בעצם, על ידי אלמונים. הרוב הכמעט מוחלט של פגיעות מיניות נעשות על ידי אדם שמוכר לנפגעת או לנפגע. ויותר מזה, ברוב המקרים מדובר באנשים שאמורים להיות אמונים על שלומם של הנפגעים. אם אנחנו מדברות על כך שקטינים הם הנפגעים העיקריים, אז אנחנו מדברות על הורים, על משפחה, על אנשים שהם דמויי משפחה, כמו שכנים, כמו בייביסיטר, כמו מורים, כמו רופאים, אנשים שאמורים לתת לך טיפול והשגחה ומנצלים את המעמד שלהם כדי לפגוע. גם כאשר יש פגיעה מהסוג המיתולוגי, מה שאנחנו קוראות הקופץ מהשיחים, את הולכת ברחוב ומישהו מזנק עלייך, גם שם יש רמה כלשהי של היכרות. הפוגע לפעמים מכיר את הנפגעת או הנפגע שלו כי הוא מחפש אותם. אונס זה משהו שהוא דחף רגעי, הוא משהו שהוא לא מתוכנן, שזה בלעת הרגע, או שזה משהו שהוא מתוכנן? אני מאמין שיש איזה תכנון, ויכול להיות גם באותו רגע, אבל בדרך כלל יש איזה תכנון מקדים. כי לא הייתי רוצה לחשוב שכן, שזה איזושהי שפיות זמנית כזאת, אבל העובדות מראות שזה לא. זה לא מתוכנן בראש, אבל אני חושבת שזה בהחלט נשלט. הוא מתכנן את זה, והוא יודע בדיוק מה הוא הולך לעשות. אונס כהגדרתו, כאונס, זה משהו שהוא מתוכנן מראש. הוא לא מתוכנן. לפעמים אדם שתה, לא שולט ביצרים שלו, מי שגירתה אותו. לא מדובר בדחף בלתי נשלט, ולא מדובר במחלת נפש, ולא מדובר בחוסר אחריות על המעשים שלי, אלא באחריות רבה. האחוז הכמעט מוחלט של פוגעים אחראים מאוד למעשים שלהם, יודעים מה הם עושים ומתכננים. וגם כאשר אני יודע שזה מה שמפעיל אותי מינית או ברמות אחרות, אחריותי כאדם בוגר וגם כאדם, גם כקטין,
לטפל בעצמי ולהבין שקורה לי משהו מאוד מאוד לא טוב ולעצור את עצמי לפני שאני פוגע באחרים. מתוך התלונות שמגיעות למשטרה, האם לדעתך יש הרבה תלונות שהן תלונות שווא? לא. אם זה קיים, אז לפי דעתי זה באחוזים ממש נמוכים. לפי דעתי יש המון תלונות שווא. בטח יש אחוז מסוים של תלונות שווא, כמו כל דבר, לא רק על אונס. סביר להניח שיש הרבה מאוד תלונות שווא בעניין. לא חושב שיש תלונות שווא. לא נראה לי. למה שמישהו תעשה דבר כזה? יש פחד כמעט קמאי בציבור מפני תלונות שווא. מפני התפיסה שאישה תנצל את הכלי הזה כדי לנקום במישהו. לו זה היה עובד ככה, נשים היו הרבה יותר חזקות היום חברתית. אבל אנחנו הרי לא מצליחות גם לדאוג לזה שתהיה לנו משכורת שווה לזאת של גברים. בוודאי ובוודאי הגשת תלונה במשטרה שהיא תהליך מאוד קשה ומאוד כואב ומאוד ארוך ומאוד מחליש. מאוד לא פשוט, בגלל זה אנחנו גם מלוות לתוך התהליך הזה. והוא כולל בתוכו המון המון מורכבויות. ככה שתלונת שווא היא יותר מיתוס ממציאות.